אז עברנו למשרד, לדבר קצת על כושר, הריון, ואנחנו כבר די בסוף כזה, אז ואולי זאת שדחפה את זה לעשות את הפודקאסט הזה, כי אני קצת שוכח דברים, ואני קצת נמרח, ואז אני מתעסק בסנאצ'ים שלי, במקום לדבר על דברים שבאמת חשובים, שזה על אימונים בזמן הריון, קרוספיט בזמן הריון, ובכללי על נשים, הריון, כושר, וכל מה שקשור לזה. משהו לפני שאנחנו נתחיל, ונתחיל לדבר קצת, אז חשוב לי כזה, חשוב לי רק סוכל להעביר שאני לא רופא, אני לא פיזיותרפיסט, אני לא, אין לי את הסמכות מיוחדות לאימון נשים בהיריון. כל מה שאני, כל מה שאני הולך לדבר עליו זה כזה, זה מגיע מניסיון, מדברים שכן למדתי, אבל בסופו של דבר אין לי איזושהי הסמכה, אז כל מי שלא לוקח מפה משהו, תקשיבו את זה, קחו את זה נטו כאיזה המלצה של חבר ולא כדעה מקצועית, כן? ומה שאנחנו נעשה, אז אנחנו נדבר בגדול, אנחנו נרצה לשמוע, אני שומע את אולה כל היום, אבל אני רוצה שאתם תשמעו קצת את אולה, קצת את החוויה שלה, חבר על ההיריון. אנחנו עכשיו בשבוע 36, והתאמנה כל התקופה, כמעט כולה, כאילו עכשיו עם כל ההסגרים אז קצת פחות, אבל גם בבית היא מתאמנת, והתאמנה די בצורה יחסית רגילה. אז היא תדבר על החוויה שלה, ואני אדבר סתם מהצד שלי, של מה לפי דעתי נשים בהיריון צריכות לעשות בחת אימונים, ונהפוך את זה לאיזה שיח מעניין וכיפי כזה, בין שנינו. אז כן, אם אתם שומעים קצת רעשים, זה בגלל שהחתול מתעניין מה קורה פה עם המצלמות, אז תהיו חזקים. אולה, איך עבר עלייך ההיריון? ההיריון עוד לא נגמר, כפי שאנחנו רואים, אבל בחלומות הכי הזויים שלי לא יכולתי לדמיין לעצמי שהתקופה שבה אני אהיה בהיריון תהיה בתקופה של מגפה עולמית. כאילו, איפשהו שם זה כבר כזה, גיליתי שאני בהיריון ממש מוקדם, כאילו ממש ממש מוקדם, פשוט הרגשתי את זה. ולא יודעת, איזה שבוע, שבועיים אחרי זה, כאילו כבר היינו מודעים לזה שיש קורונה בעולם, ופתאום זה פה. ואני עדיין עובדת בתל אביב, ועדיין הכל המוני, ואתה יודע, תחבורה ציבורית, רכבות, והרבה אנשים, וכבר יש את הפחדים הראשונים. זה כאילו קצת אזור אינוחות שכזה. ואז אתה יודע, כאילו, נגיד, יצא לי לעקוב אחרי הרבה אנשים שגם מתאמנות, שהן ספורטאיות, נגיד קמיל, איני, הם כן, הם שתיהן המליטו כבר, אבל אבל כאילו, זו הייתה תקופה שבדיוק אני גיליתי שני בהיריון, וראיתי שגם הן נכנסו בדיוק להיריון, או היו כבר כאילו שלבים טיפה יותר מתקדמים, אז אמרתי, או, מצוין, כאילו, אני לא אף אחת מהן, כן, לא ברמה, לא בביצועים, לא בכלום, אבל כאילו יש איזו הזדהות מסוימת לדברים שהן עושות, כי זה סוג של משהו זהה. בגלל איזו שנת לידה של קרוספיטרים כזאת, כאילו מלא קרוספיטריות שאנחנו מכירים בעולם כזה, גם כן. בארץ הרבה חבר'ה שאנחנו מכירים, חברים שלנו שהם או מאמנים או בעלי בוקסים או איכשהו קשורים לקרוספיט שהם כן. עכשיו עוד חודש, חודשיים, אנחנו כולנו קרובים כזה. כן. ואגב, התקופה הכי נוראית להיוולד זה עכשיו, זה כאילו זה הרבעון האחרון של השנה. מה, יש לזה סטטיסטיקה, ילדים שנולדים ברבעון הראשון של השנה מצליחים יותר בספורט, כי אז הם כאילו גדולים יותר מכל שאר הילדים, אבל עדיין לפי שנתון הם כאילו מתחרים עם ילדים קטנים יותר, ואז יוצא שהם פשוט טובים יותר, אז לא משנה, טוב, נכשלנו. אתה נחשבת, אתה צריך להתאפק. אני לא נחשבתי, אני, אתה יודע, מג'יק, אבל זה באמת נחמד, כאילו, בכללי, אפילו עם כל התקופת, הבייבי שלנו הולך להיות בייבי קורונה, כן? אני לא אדיש, אבל אני לפעמים לוקח הרבה דברים כזה קצת באדישות, נכון? וגם את ההיריון, אני לא, כאילו בהתחלה לא התלהבתי אותנו, אתה מתלהב, הייתי כזה, לא יודע, מבחינתי לא יש לה כלום, כאילו, יש לה קצת בטן, וזהו, אז אני אולי קצת אומר למה לעשות באימונים, חוץ מזה, את התנהלת די רגיל, וזה הגניב אותי, כי תמיד שדיברנו על זה לפני זה, ומאז שאני מכיר אותך, אז תמיד המחשבה להיות בהיריון, זה מה שאלהיב אותך. את לא הסתכל על זה כאיזה חוויה שתהיה שלילית, או איזה משהו כזה שהוא, תקופה נוראית, 9 חודשים, הולך לסבול, הפוך, את תמיד, כאילו, תמיד היית מדברת על זה כאיזה משהו כזה כל כך מגניב וכיפי, ואפילו לא קשור
לא יודע, זה לא קשור לזוגיות, פשוט את תמיד את מראה לי תמונות של נשים בהיריון, ואת מתלהבת מנשים עם בטן יפה, ונשים שלא יודע, שבבגדים להיריוניות, וזה תמיד הגניב אותך, אבל כשאת הגעת למטלה השלב הזה, אז את כאילו לקחת את זה בקלות כזה, לקחת את זה קצת יותר זורם, ואת סתם, את בשבוע 36 ואת בעבודה, ואת עובדת לא מהבית, את עובדת כאילו, את נוסעת לעבודה לתל אביב, ואת עדיין עושה את זה עם האוטו, בלי האוטו, והכל מתנהלת רגיל, ולא שינית את השגרה שלך יותר מדי, לא הפכת את זה לאיזה משהו כזה, לא שמת את עצמך, תעת על איזה פדיסטל כזה, Oh my God, אני אישה בהיריון, אסור לי כלום. וזה מה שהגניב אותי, זה מה שהגניב אותי, שאת לקחת את זה בקלות, וגם הימים שהיו פחות טובים, ולא הרגש טוב, אז עדיין לקחנו את זה, לקחנו את זה, יותר בתור מין חוויה כזאת של, אוקיי, זה מה שאני צריכה לעבור, זה מה שאני אזכור אחר כך, גם שהיינו בעשות איתך, זוכר שהקט, שזה לא היה קשור בכלל להיריון, זה היה קשור לזה וירוס, אבל עדיין לקחנו את זה ממש בקלות, וזרמנו עם זה, ולא התרגשנו. הדבר היחיד שהציק לי זה שאת לא אוכלת סושי, כאילו רק מטוגן, אז וזה שהייתי צריך להפוך את הסטייקים מרר לכזה מדיום וול סלש וול דן. גם לי זה הציק. אלה הדברים היחידים שזוג של הציקו לי בהיריון חוץ מזה. כמו שהיית אוכלת לפני, כך גם אכלת במהלך ההיריון. כמה כאילו עלית? אפשר לא לדבר על זה כרגע. בשבוע 36 אני על 12 קילו. אוקיי, וכמה זה טוב? לפי המדד, לפי אמא שלך. אוקיי. ובכללי לפי מדדים, הריון תקין ובריא הוא בין 10 קילוגרמים ל-14. עכשיו אנשים לא יודעים את זה, אוקיי? אנשים אומרים, וואו, זה המון, זה הכל, אבל קחו בחשבון ש... קודם כל, אני ילדה גדולה. גם התינוק היא ילד גדול. כן. אבל יש הרבה דברים שגדלים ביחד עם האמא שלא קשורים לשומן אפילו, אוקיי? עזבו את זה שכן, הגוף מתרפד על מנת לתת את הכל, קודם כל, לא, ואז לי. אוקיי? יש פה סדר עדיפויות. אבל... הרחם גדל, כרגע הוא פי 15 גדול יותר ממה שהוא היה בתחילת ההיריון, לצורך העניין. בדיוק קראתי על מה קורה לגוף שלי בשבוע 36. והמון נוזלים, כן, המון, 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 המון. אם זה ימי שפיר, אם זה עתיד, כאילו יש לך פשוט מלא נוזלים, אז... כן, טוב, אנחנו גם לא באמת, לא הסתכלו כזה... לא פרדפנו אחרי משקל, אנחנו אף פעם תאמת לא היינו רוטפי משקל, או חייבים לרדת או חייבים לעלות, תמיד היינו כזה די הסתכלנו קצת על אחוזי שומן, ובהיריון פשוט לא התייחסנו לזה, ומה שהיה לנו חשוב זה שתרגישי, לא תרגישי מנופחת, שתרגישי טוב, וזהו. כן, חד משמעית. עכשיו, מבחינת אימונים, איך התאמת? מהצד שלך? ואז אני אגיד כמובן את הדברים שלי יש להגיד, אבל אני חושב שזה נשמע פשוט, דעתי, שם בהיריון, איך התאמת? כקרוספיטרית, כמישהי שהתאמנה גם לפני זה, שעשתה סקווטים ודייליפטים ועבדה עם משקלים ועשתה ריצות וקפיצות ומתח וחתירה וקצת מהכל, אז מה השתנה מבחינת האימונים? ואיך את התאמנת ואיך את הרגשת במהלך האימונים? אז הרבה אנשים, סתם. שאלו אותי. סתם, האמת היא שצחוק, כאילו הייתי משתפת לאורך כל ההיריון, גם כשהיינו בסגר הראשון שאנשים עוד לא ידעו שאני בהיריון, רק הקרובים לנו. הייתי מתאמנת, בדיוק הבאת הציוד הביתה, אז כאילו היה לנו נחמד בחצר שלנו. זאת עוד התקופה שהייתי בה בהיריון, אני יודעת מה, חודשיים. למזלי הגדול, נגיד אני זוכרת שקראתי פוסט של קמיל, שהיא סיפרה שבטרימסטר הראשון שלה היא לא יכלה בכלל להתאמן, היא לא הפסיקה לה, כי היא פשוט הייתה במצב כפית, כאילו גם ביום שהיא הייתה מתאמנת זה היה מה זה כאילו בכוח שמימי, היא עשתה את הבלתי אפשרי בשביל זה. אצלי זה לא היה ככה, אז כן היו לי קצת רגשות של בחילות, היה לי את העייפות של השלוש שבועות הראשונים של ההיריון, וזה פשוט חלף. אני הצלחתי להתאמן, כאילו הצלחתי לתחזק שגרה של 3-4 אימונים בשבוע, שזה מרשים. כאילו למישהי שבטרימסטר הראשון, אז כאילו אני שמחה שזה מה שקרה.
כן, אני מאמין שזה מאוד כזה, זה מאוד אינדיבידואלי, יש הרעיונות שעוברים יותר בקלות, ויש כאלה שסוגלים בהם יותר, וזה מאוד, כאילו, אין מה לעשות עם זה, אם את קמה בבוקר ויש לך בחילה, אז כמובן שהאימונים שלך לא יהיו זה, אבל אם את מרגישה טוב, אז זהו, מהצד שלי, אז כמאמן, תמיד למתאמנות, אם זה מתאמנות בליווי, שזה נגיד סגולה, יצא לי לעבוד לפני, ואז גם אחרי הרעיון, גם קצת במהלך כזה, אבל אם זה איתך, היא עשתה PR בחודש הראשון שלה להיריון בדדליפט. אני זוכרת לה את זה עד היום. אז שלושה חודשים ראשונים בגדול, אם את מרגישה טוב, אין יותר מדי מה לשנות מבחינת האימונים. לא, כאילו שוב, זה מאוד תלוי במתאמנת או באישה בהיריון. עכשיו איזשהו סייג לזה, נשים שהן לא התאמנו לפני הריון, אני לא חושב שהן לא צריכות להתאמן בכלל, זאת אומרת, אבל כן צריך לקחת את זה בפיקוח, ולקחת את זה ממש בעדינות, ולקחת את זה ממש ממש רגוע, כי זה בסוף כזה, אם התאמנת לפני זה, אז את די יכולה להמשיך עם מה שעשית לפני זה, פחות נכון, או יותר. נכון. אם את לא התאמנת לפני זה, ולא הרמת משקלים ולא, אז עכשיו להתחיל להיכנס פתאום לכושר, להתחיל להתרוצץ, לא, זה אסור, הזמן. זה אסור. זה לא הזמן, ואז בגלל זה אני מדבר יותר על אנשים שכן מתאמנות, שכן עושות, אז סוג של מה, אז איך אני מסתכל על זה כמאמן, אם זה בליווי או באימוני קבוצה, שלושה חודשים לשונים, יותר פחות סקיילינג, פחות לשנות את הדברים, ויותר פשוט לשאול, איך את מרגישה? איך התנועה הזאת מרגישה לך? איך זה מרגיש לך? ואני מדבר תמיד על כזה אחוזים או RP, כן, 1 עד 10. אז אם כשאת היית, לא היית בהיריון, היית עובדת ב-100% שלך, בואי ננסה בטרימסטר הראשון, קצת תוריד את זה, ל-80. זאת אומרת, לא לגמרי עכשיו להפוך כל אימון כזה לדעת רק בשביל לנוע ולזוז, לא, לא, להתאמן, אין שום בעיה לעשות סקווטים ודייליפטים, ואם זה אימון שהוא טיפה עצים, אז להגיע למצב שצד הדופק עולה הכל בסדר, אבל לא להגיע למצב הזה שאנחנו מכירים בקרוספיט, שאנחנו שפוכים על הרצפה, מסיים, לסיים את האימונים בתחושה שהיא טובה. בכללי, כאילו לנשים בהיריון, אחת ההמלצות היא לא לעלות על דופק מאוד מסוים, בגלל זה אתה תראה גם, אנחנו רואים מלא נשים עם רצועות דופק, עם אפל ווטש, אגב אפל ווטש מדהים, עושה עבודה מדהימה, לי אין אפל ווטש אבל אני פשוט מכיר, אז באמת מודד במהלך האימונים, וזה קצת ולמי שאין איזה שעון דופק, אז זה תחושה, זה עניין של תחושה. אני נגיד לא, אף פעם לא השתמשתי בהיריון בשום שעון, בשום זה, ברגע שהייתי מרגישה שאני כאילו הייתי עוצרת, הייתי קצת מודדת לעצמי את הדופק, רואה שהוא טיפה נרגע, ממשיכה, אבל כן, הייתי עושה את העצירות האלה, כי הייתי אומרת, אוקיי, כאילו, בסופו של דבר, למה זה לא טוב? זה מה שאימא שלך דרך אגב הסבירה לי. רק לזה, אימא שלי היא רופאת משפחה, למי שלא מכיר, אז כאילו, שוב פעם, לא איזה דוקטור לאימונים בהיריון, אבל כרופאה לפחות אפשר להקשיב לדעה שלה. כן, שהייתה בהיריון לפני עשור, כן? בוא ניקח את זה. היא זוכרת את זה עדיין. היא עדיין זוכרת את זה. ברגע ש... אני סובלת ממחסור בחמצן, בגלל הדופק שהוא בשמיים, גם כן, הוא. כן, צריכה לספק את החמצן. בדיוק, אז זו הבעיה בדיוק. אין פה איזה משהו כן, אז, יותר מסובך. אז תקופה ראשונה פשוט ללכת לפי תחושה, אם אין לכם איזה שעון, ואם יש שעון, אני לא רוצה להגיד להסתמך על דופק שהשעון מראה, כי אנחנו לא באמת יכולים לדעת מה הדופק המרבי שלנו, אז יכול להיות שמישהו... שילוב של השתיים. יש אנשים שמרגישים מדהים, לא מרגישים שהם באמצע, במהלך האימון בדופק 160, ויש אנשים ב-160, זה כאילו זה כבר וואו וואו וואו, זה תקרה, הם מרגישים נורא, אז כן לשלב את התחושה, יחד עם קצת אולי דופק. לא הייתי כזה נכנס לזה יותר מדי במהלך... בכללי, כאילו, נשים שמתאמנות הרבה זמן, אני לדוגמה, כאילו, כמה אני בקרוספיט? 7 שנים? כן. אני מכירה את הגוף שלי, כאילו, היו לי כמה תחרויות קטנות שהתחרתי? היו לי. חובבניות כאלה. חובבניות, אבל... מה זה, גראז' גיימס? סליחה, הייתי גם בתחרות של קבוצות. נכון. זה אתה שוכח. היו לי תקופות מאוד יפות. אבל, כן, עד שהתחלתי לצלם בתחרויות. במקום להשתתף. אמרתי, למה? מה אני צריכה את זה? כרטיס אני מקבלת. אבל בכללי, כשאתה מתאמן לאורך תקופה, וזה יתרון משמעותי. זה אחד הדברים שאני מדברת עליהם עם נשים שבאות אליי ואומרות לי, כאילו, את לא חושבת שמה שאת עושה מסוכן? והמון נשים אמרו לי את זה. כאילו, היו הקטגוריה של הנשים שהיו כותבות לי ואומרות לי, וואו, מדהים, מושלם, השראה.
הרבה, כן? אבל תמיד היו גם את הנשים שהן לא מכירות את מה שאני עושה, זה נראה להם מזוי ואני מבינה אותן. כן. כאילו, את רואה אישה שעושה מתח. הסרטון שאני העליתי שעשיתי keeping pull-ups, שהייתי עכשיו בחודש שביעי, נשים התחרפנו, כאילו, מה זה? את לא חושבת שזה מסוכן? את לא חושבת שאת עושה משהו שזה טוב לתינוק? כאילו, כל מיני כאלה, הם לא יודעים. אז אני אדבר על זה, ו... keeping pull-ups זו לא תנועה שאנחנו רוצים לעשות בהיריון. כמה סיבות, אוקיי. שרירי הבטן של אישה בהיריון מתחילים להתרחב, מתחילים להתרחק אחד מהשני כדי שיהיה מקום. אז מה שקורה, אנחנו לא רוצים, זה כמו גומיה, זה שריר וזה גיד שמחבר ביניהם. אנחנו לא רוצים כמו גומיה, אם אנחנו לוקחים גומיה ואנחנו מותחים אותה יותר מדי, פתאום נהיית פחות אלסטית. ואז הבטן הרבה יותר רפויה, אז בגלל זה אנחנו רוצים סוג של, לפחות בקרוספיט, להימנע מתנועות שמותחות את הבטן ומקפצות אותה. נכון. אז לדוגמה, סיט-אפס, לא רעיון טוב. לא. חוץ מזה שהבטן מפריעה, אבל גם סיט-אפס, אני מותח את הבטן ואז מקווץ אותה. טוסט-טובר. קיפינג פול-אפס, טוסט-טובר, אלה דברים שאנחנו נעדיף לא לעשות. נכון. אבל אם את הרגשת טוב ורצית להרגיש תותחית על המתח ועשית, ואת מרגישה עם זה עדיין טוב, אז הכל בסדר. אבל בגדול, נגיד, תנועות קיפינג הייתי כן מוציא מהאימונים. זה משהו קטן כזה שלגמרי עדיף פשוט להוציא ולא להסתכן, לא לקחת את הסיכון, גם מרגישים טוב, אני לא חושב שלקיפינג יש הרבה משמעות בהיריון ולשמירת כושר. לא. וזה משהו, באמת, לא שמרתי, משהו קטן שצריך להתחשב בו, תנועות שהן מותחות שרירי הבטן ומקפצות אותן, נעדיף להימנע, עדיף מלכתחילה, כאילו שוב פעם, לפי תחושה, אבל עדיף כן. בתחילת ההיריון, כי יש מלא תחליפים לתנועות האלה, ולא חייבים להיות כזה מקובעים על זה. אז זה אחד מדברים שהם כן קשורים לאימונים, שאנחנו רוצים להתייחס עליו, לא את התנועות שבאמת בטן נמתחת, מתכווצת. אפשר להגיד את זה גם על דאבל אנדרס, דרך אגב. דאבל אנדרס זה קצת כל הסיפור של רצפת אגן. נכון. רצפת אגן, זה גם אנשים אחרי ההיריון, זה לא רק במהלך ההיריון, זה הרבה דברים, זה גם כל הקפיצות האלה, אז אני חושב שאולי בתחילת ההיריון זה קצת פחות מפריע, תלוי איך את מרגישה, אבל במהלך ההיריון כן, עדיף לקפוץ פחות. תנועות שהן מסוכנות, נגיד בוקס ג'אמפס, אין שום סיבה לעשות את הדברים האלה, וזה דברים שהם לגמרי מובנים כאילו, אבל עדיין חשוב לשים לב שכשאני רושם אמונים למישהי שהיא אולי בתחילת ההיריון, אז עדיף להימנע מהדברים האלה, כי זה סיכון שהוא מיותר, וגם סיכון שהוא מטומטם כזה, הוא לא באמת, אין לו איזה מדע שעומד מאחורי זה, אבל כאילו ליפול על ארגז, כשאת בהיריון, כאילו אנחנו לא רוצים את המצבים האלה. אותו דבר דאבל אנדרס, אנחנו לא רוצים... לעייף עוד יותר את רצפת האגן, כי גם ככה יש כל כך הרבה תהליכים, וכל הסיפור הזה הוא, הוא במצב של סטרס, אז אנחנו לא רוצים להוסיף עכשיו דאבל אנדרס. כן. עוד תנועות כאלה ואחרות. בכללי גם אפשר להוריד את ה... זה משהו שגם שמתי לב בטרימסטר השני יותר, שהתנועות שאני עושה, התחלתי לעשות אותן מבוקרות יותר. פחות, אתה יודע, כזה מהיר ו... כן, קצת יותר עבודת טמפו. פחות חד, כן. הרבה יותר טמפו, הרבה יותר... לא להגיד שאני צב, כן? אבל פשוט... לקחת זמן ולא למהר. כן, גם בברפיס, כשעוד יכולתי לעשות את זה, עדיין התנועה צריכה להיות מבוקרת, כי אני לא רוצה להחליק עם הרגל מאחורה וליפול על הבטן, דברים כאלה. גם בוק ג'אמפס, כאילו, נגיד, כן, אני אעשה סטפ-אפס, נכון? אבל אני יכולה לרדת בקפיצה עדיין בשלב הזה, זה נחמד, זה לא כזה גרוע. זה שלב מוקדם של הרגל. כן, כן. אחר כך... כן, אז בגדול, אני תמיד כאילו, הייתי מסתכל על זה ואומר, אוקיי, מה יכול להיות תחליף טוב? אז סתם דוגמה, לדאבל אנדרס, קייבל סווינגס. לא כבד, קייבל סווינגס, מעלה את הדופק, אנחנו נשארים במקום, לא צריכים בית לקפוץ, וזה משהו שיכול להחליף את זה. בחתירה, ברגע שהבטן מתחילה להפריע, אז פשוט להפוך ממשיכה שארוכה למשיכה קצת יותר קצרה. לפתוח רגליים. עד ברפיז, אנחנו יכולים לעשות ברפי שהוא מעבר לברפי על ידיים, כזה לפלנק, וחזרה למעלה. ובכלי כל התנועות בטן או מידליין שמקצות את הבטן ממש חזק, אז עדיף להחליף אותן, אני לפחות, זה מה שאני עושה, אני מחליף אותן בתנועות סטטיות, סייד פלנקס, פלנקים רגילים, ותמיד מין כזה מבקר את זה לפי תחושה, האם הפלנק מרגיש טוב? כן, אחלה. האם הוא מרגיש קצת לא? מעולה, אז עזבי אותו, אל תעשי אותו. כן. אז תמיד כזה שיחקנו עם זה. מבחן משקלי עבודה, איך הרגשת במהלך התקופה? לצערי,
גם כל הציוד שהיה לנו בבית וכאלה. אולי אם הייתי באותה תקופה שהייתי בטרימסטר הראשון שלי לפחות, כן תחת מסגרת של מועדון קרוספיט, הייתי יכולה להתאמן יותר טוב. כאילו עדיין הייתי יכולה לעשות את המשקלים שלי וזה, בגלל שהיינו בהסגר בזמן הראשון. כן, סטנד סקווט, אם היינו הרבה מגבלות כאלה, נעושים רק פרונט סקווט, רק רומניאן דדלי, בשביל לשבור את הפלטות ברצפה, כן, כל מיני כאלה. כן, אז הייתי גם זהירה יותר עם הקלינים, עוד הפעם כאילו זה היה בבית והכל, בחצר, אז הכל היה מאוד זהיר. זה הדבר היחיד, אבל בכללי, כאילו, כן, אני התחלתי להוריד משקלים כבר בשלב מוקדם, כי זה עדיף, mm-hmm. כאילו אין פה מה זה. כן, עבודה עם משקלים זה מצוין, עוד משהו כאילו, זה מצחיק, אבל גם כאילו אנשים עד היום, בעיקר מהמשפחה שלי. חושבים שזה לא בסדר. ברור, ואני יכולה להבין אותם, כן? אבל אז אתה אומר לעצמך, כאילו, פאק, בואו נלך 50-60 שנה אחורה. נשים היו, לא יודעת, בשדות, חופרות כל היום אדמה, לא יודעת, מוציאות תפוחי אדמה, עובדות קשה, וזה היה בסדר. והיום כשאתה רואה אישה שהיא עושה דדליפט, אנשים משתגעים, כאילו, מה היא עושה? היא בהיריון, והיא מרימה, כאילו, ואז אתה אומר לעצמך, זו אחת התנועות הכי חשובות ובסיסיות שהגוף האדם שלנו אמור לעשות. ככה מרימים תינוק לפעמים. זוכרת שבאת ואמרת, כואב לי קצת הגב, איך היא תעשי דדליפט? חד משמעית, כן, וזה מה שאני עושה, תמיד. כאילו, כל פעם שכואב לי הגב, אני עושה דדליפט. האגן מתרחב בהיריון, מהסיבה הזאת שצריך מקום לתינוק, וזה מה שגורם בעצם לכאבים האלה בעצם הזנב. כי יש לחץ משני הצדדים, ואז זה גורם לכאב, בעיקר בישיבה, ואני הייתי עובד המון במשרד, וזה היה פשוט מקרים, זה היה הורג אותי כבר, לא יודעת. הייתי לוקחת, הרבה נשים אגב מנסות היוגה בול, שזה עוזר להם. אני פשוט לקחתי קרית של טיסות, אז הייתי שם את זה מתחת להשוון, או קצת יותר נותנת תמיכה של 90 מעלות לגב, וזה קצת היה מוריד, אבל זה בלתי נסבל. איך הייתי פותרת את הכאב הזה? הייתי עושה דדליפט. אוקיי. נשמע הגיוני. אם לך זה עובד וזה עבד, אז למה לא? בכללי אני חושב שלמאמנים, למתאמנים וגם למתאמנות, דברים שצריך לקחת בחשבון, זה מין כזה הולך לפי דרגות. אז דבר ראשון, זה לקחת את כל העניין של פשוט בריאות וכזה וסיכון, כן? אז להסתכל על תנועות ולהסתכל על דברים שאנחנו עושים, כן? ואם עכשיו אנחנו רוצים לעשות איזה אימון סטרונגמן בחוץ עם דברים שיכולים ליפול עלינו או לקפוץ על משהו, אז עדיף לוותר על זה, זה פשוט דברים שהם הגיוניים. משם אנחנו רוצים לקחת את כל השינויים הפיזיולוגיים שהגוף עובר. כן, אז כן, אז אחד, את לא יכולה להגיע יותר למצב שחסר לך חמצן בגוף, כן, שאת מתנשפת, שאת מזמן יותר מדי חמצן לשרירים, ואז אין לך מספיק, כי אז זה אומר שגם לתינוק יש פחות חמצן, אז אנחנו רוצים לוודא שאנחנו מרידים את העצימויות באימונים, לפי, כזה, לפי התחושה, כי שתמיד תרגישי שאת כן יכולה לנשום, ושאת לא מגיעה למצב כזה שזה היפוקסיה, שאת בסוף האימון ואת לא מצליחה לנשום. אז זה שהוא שינויים שהם פיזיולוגיים, שינויים שהם הורמונליים, וזה כל העניינים האלה של בחילות, לא בחילות, לפי איך שאת מרגישה. אז אם היית, לא יודע, אם פעם היית עושה נגיד 5 אימונים בשבוע, זה בסדר להוריד זה ל3 אימונים והלכת לאימונים לפי תחושה, ואם את מרגישה באותו יום טוב אז כן לכת להתאמן, ואת מרגישה קצת פחות טוב אז לכת לישון והכל בסדר. אלה הדברים שהם לפי דעתי כזה צריך לקחת בחשבון. אבל כמובן דבר נוסף זה השינויים שקורים כל טרימסטר. זאת אומרת, אם 3 חודשים לשנים זה לא שזה פחות מפוקח, אבל כן אפשר לעשות יותר דברים, וגם צריך לנצל את זה, כי אם את רגילה להתאמן רגיל, אז 3 חודשים לשנים, תמשיכי את זה, תנצלי את הזמן הזה, להמשיך להתאמן, וכמו שאמרנו, סגולה עשתה איזה שיא אישי בדדליפט, וזה מגניב. משם, טרימסטר שני, אז אוקיי, קצת להוריד, וגם הבטן מתחילה פתאום כבר לגדול, והיא מתחילה להפריע לך בתנועות כאלה ואחרות, אז צריך להסתכל על דברים, ושם נגיד זה הזמן, זה זמן ממש טוב, להוריד את הקצב של התנועות, כמו שאמרנו, טמפו, לעשות הסקווטים קצת יותר לאט, לעשות הדייליפט קצת יותר לאט, וזה גם ישר מוריד את המשקלים שאנחנו עובדים איתם. זה מבוקר יותר. בדיוק, הכל מבוקר יותר, הכל קצת יותר כזה רגוע ובלי למהר לשום מקום ובלי לחץ. וטרימסטר אחרון, בוא נעשה דייליפט, אבל בשביל טיפה להרגיש משקל שאנחנו מעתקים מהרצפה, לא באמת בשביל לחפש איזה אתגר פיזי משמעותי.
משהו, זוכר את המקרים שהיו נכנסות נשים ל-CNSN, להסתכל על המקום, ואיכשהו תמיד יוצא שאת שם מתאמנת באופן ג'ים, ונכנסות, רואות אותך, ומקבלות... אני מרגישה, מה זה לא נעים? נשים שלא מתאמנות שנכנסות לראות את המקום, וזה, רואות את עולה, מקבלות קצת שוק תרבות. אמרתי ללנה לא מזמן, אמרתי לה, תקשיבי, אני מרגישה מה זה לא בנוח, כאילו, לא כי אני מתביישת או משהו, כי אני אומרת לעצמי, הדבר האחרון שמישהי רוצה לראות, כשנכנסת למועד אדון, והיא אומרת, אני אכנס עכשיו לכושר וזה וזה, היא רואה מישהי בהיריון עם ככה בטן, עושה דברים שהיא לא יודעת מה זה בכלל. ואז אומרת לעצמי, האם היה פה תהליך מכירה או תהליך הפחדה? כן. כי זה יכול להיות שני הכיוונים, כן? יכול להיות שהיא תראה ותגיד, אה, אוקיי, מגיב, כנראה שהמקום הזה הוא מספיק, לא יודע, מספיק טוב ומקצועי, שאנשים לא מפחדות פה להתאמן גם שהם בהיריון, או הפוך, שתראה זה תגיד, אוקיי, אוקיי, המקום הזה עזוי לגמרי. לגמרי. אני לא יודעת מה הם עושים פה, יש פה נשים שהם, נשים בהיריון שעושות אובר סקווטס, אני בורחת מכאן. כן. אז אף פעם לא ידענו כזה, טוב, זה לא טוב, אבל נראה לי התגובות היו טובות. כן, היא אמרה לי שהיו אנשים שסגרו מנוי, באמת, כן. אבל כאילו אף אחד לא אמר כזה, בואו, זה הזויה, כאילו הם שאלו שאלות, כן? הם גם אמרו, מה היא עושה? כאילו, כאלה כן היו, אבל לא מתוך, כאילו, יותר מתוך סקרנות, כי זה באמת מעניין, מרתק. אבל בכללי, כאילו, מאוד, זה מדהים, רוב האנשים שיצא לי לדבר איתם, שהיו סקרנים כזה על גבול הפחדו, בעיקר נשים שאמרו כזה, היו כמו גברים, כן? שאמרו לי כזה, מה שאת עושה הוא מבוקר, כאילו, זה בסדר, זה... את לא מפחדת שזה לא טוב או זה לא טוב בכללי. אין לא טוב. אם את מרגישה טוב... יש לא טוב. Keeping pull-ups. כן, אבל עוד הפעם, אם את עושה שתי keeping pull-ups כפול 3, שזה סך הכל 6, זה לא עושה כלום. תעשי סטריקט. אין לך מה לחפש. חד משמעית, לא. חד משמעית. אל תעשית keeping pull-ups כי זה פשוט תגניב אותך. לא, רציתי לעשות keeping pull-ups נטו בשביל לשמר את התנועה בראש. כאילו, כמו שאני עושה דאבל אנדרס, כדי עדיין לשמור על הזיכרון של התנועה, כן? כי אני מאוד מפחדת לאבד את הדאבל אנדרס. רק עסקתי אותם לפני שנתיים, כן? לקח לי איזה 5 שנים. אבל בכללי, כאילו, אל תפחדו מזה, כאילו, זה אחד הטיפים הגדולים שלי, אנשים כאילו מסתכלים על נשים שהן בהיריון, ואומרים, את לא יכולה לעשות את זה, ואסור לך להתאמץ, ואסור לך זה, חבר'ה, אין דבר כזה, כאילו, זה שאת בהיריון, אין עליך טבו, זהו, אסור לך לאכול הכל, אסור לך לזוז, אסור לך, כאילו, תנועה זה משהו בכללי, כאילו, כמושג, זה לא משנה מה, זה לא משנה אם זה קרוספיט, זה לא משנה אם זה יוגה, פילאטיס, זה לא משנה תזוזו, כאילו, זה נורא חשוב לזוז. ברגע שיש ימים, אם היו ימים כאלה שהייתי פחות תנועתית, כי לא יודעת, ירידה במצב רוח, כל דבר קורה, זה החיים, כן? אני יותר עצלנית. והצלנות, לאורך זמן, הופך להרגל, גם בהיריון. ואז את הופכת לפדלאה. ואז את מדוכדכת, ואת מתחילה לאכול. את מתחילה לאכול, את מתחילה יותר להשמין. עכשיו, חשוב להבין, חשקי הריון... לא היה לי אף חשק הריון. מה את אומרת? אני חתכתי אבטיח בערך... כן, אבל אתה כבר כמה שנים חותך אבטיח ב-12 בלילה. אבל זה היה כאילו מוגזם. סליחה. זה היה כל פעם אבטיח. אבל אני רוצה אבטיח. למה? אפשר עוד אבטיח? למה? אבל למה דווקא אבטיח? כי זה טעים? כי יש בזה מלא נוזלים. כי לפעמים אני לא... שתי מים. אז יפה. אני לא בן אדם ששותה הרבה, אתה יודע את זה. אני לא מהאנשים שהולכים עם בקבוק, כמו חברה שלי יוליה, לכל מקום. קשה לי. כאילו, כל הקונספט של לקחת ויטמינים כל יום, כל הקונספט של... אגב, כל העניין הזה של ויטמינים, מה, בבדיקות דם, מה היה לך חסר? חוץ מברזל. נכון? הייתה לבדיקת דם שהיה קצת חסר ברזל? הבדיקת דם בחודש השביעי יצא לי טיפה פחות, אבל אחרי שבועיים החזרתי את זה. אבל שוב, כי היה לי שבועיים שבאמת לא היה לי מספיק בשר אדום ודברים כאלה, כן, אבל... עכשיו, שבועיים אחרי זה, כאילו אמרתי לך... היינו הרבה כבד בתקופה. יפה, אז אמרתי לך, מאמי, ואז התקשרתי לאמא שלי ואמרתי, את יכולה להכין לי בקשה כבד? היא הכינה 2 קילו של כבד, זוכר? שהיה לנו מקרר מפוצץ כבד. וקנינו סטייקים מאז, כמעט כל שבוע, וזהו, זה חזר. אני פשוט חושב שכל עניין של ויטמינים, כאילו זה תמיד, זה וודו מג'יק כזה. אם באמת רואים שחסר לך משהו, אוקיי, צריך להתאסף. אם לא... לא באמת, לא חושב שאם את אוכלת מספיק פירות וירקות, אני לא חושב שבאמת צריך להתעסק בויטמינים.
לא, כאילו לא, שוב פעם, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, אבל בגדול, אם אנחנו, לא מסכימה. אם אין איזושהי המלצה מרופא, או מי שבאמת רואה שחסר משהו, או מטפל או תזונאי, אם אין איזושהי המלצה, אוקיי, צריך לקחת ויטמינים. קוראים כל... דברים בגוף, כן, יש לך בריחת סידן. אני אגיד לך, אבל כל התעסקות בויטמינים, זה כאילו זה שוק ש, שמוכר המון, ובסופו של היום, רוב האנשים יכולים להסתדר פשוט לאכול עוד גזר ועוד תפוח ירוק. מסכימה. זה כאילו, לקחת ויטמינים ושתות ויטמינים, זה איפשהו מגניב. אתה יכול להגיד את זה גם על בדי בילדינג. נכון, לגמרי. חד משמעית. כמובן. הכל תמצאו באוכל. אני פשוט לא... כאילו, שוב, אם הרופא שלך ממליץ לך על ויטמינים, או רופא מטפל או זה, מדהים. אם לא... יש ויטמין אחד. לא צריך... יש ויטמין שהוא must, שהוא פרנטל, איך שלא קוראים לו, שיש בו הכל, כאילו יש בו B12 ומגנזיום והכל. יש את זה בכל מולטיביטמין. אני לא יודעת למה. יש את זה בכל מולטיביטמין. כולנו קונות אותו. כי מוכרים אותו. יכול להיות שמוכרים אותו. חד משמעית, אבל עוד פעם, כאילו אני יכולה להגיד ש... תראה. מה, השיער שלך נראה טוב? הציפורניים, השיער, הכל גדל. זה לא בגלל ויטמינים. תשמע, אני לא יודעת מה להגיד לך. פחות נשירה. חד משמעית, השנה, זו הייתה מבין המון המון שנים, הכי פחות נשירה שהיה לי. זה אומר המון, כאילו... כן, אולי יש שינויים הורמונליים כאלה ואחרים. כן. בחזרה לחשקים, אוקיי? אני רוצה שוקולד ב-12 בלילה ודברים כאלה. וואו, זה כאילו, זה כמו בשגרה הרגילה, כאילו. כל חשק שבא לנו, לא יודעת... אין איזושהי התחזרות, אין איזה מרדף אחרי אוכל קסום כזה או אחר שפתאום התחשק לי. מה אם שזה אצלך, שזה אינדיבידואלי, כי יכול להיות מיליון ואחד דברים, אנחנו מכירים נשים שהם כן היו, יש חשקים שהן רוצות פתאום בא להן לאכול משהו ו... אבל זה קורה להם גם בשגרה, תשים לב לנשים האלה. זה נשים שאין להם תזונה מסודרת. את לא יכולה לשפוט. אני לא שפטתי. אני לא שפטתי. את עכשיו שופט אנשים שפתאום שבזמן ההיריון יש להם חשקים לאוכל, ולך היה פחות, אז... סליחה, זה יכול להיות גם חשק לחסה וקרוב. סבבה. נו, אז מה? בסדר. לא אמרתי את זה. את שופטת עכשיו. אני שופטת. אני שופטת. אפשר להתנהל בהיריון גם כמו בכל שגרה רגילה. עוד פעם, כאילו, במידה ואת באמת מרגישה סבבה לגמרי. לא צריך להיוועל, לא מאימונים ולא מאוכל ולא מאיך שהגוף שלנו, כי הגוף משתנה מאוד, כן? פתאום דברים קורים בגוף הזה. לא צריך להיוועל. כן, זה קצת מטריד שקצת מתנפחות באזורים מסוימים ו... כן, רגליים שלך. הבצקות הורגות סוף יום כשיושבים יותר מדי. מומלץ להרים את הרגליים. אבל... חד משמעית. אוי, אבל... כדי שנראים בצקות. בסופו של דבר אנחנו מגדלות נס בבטן הזאת. ואתה יודע, אני חושבת כל הזמן על התוכנית המדהימה שאתה תבנה לי ביום אחרי, כן? כי... אני פשוט אקח את התוכנית של סגולה, שבניתי לה ליום שאחרי, והביא אותה לך. תוכנית מצוינת. נראה לי עבדה מעולה. עבד מצוין. פול אופס יש, הכל יש. הכל, המשקלים חזרו. הכל, כן, אין שום סיבה. אני חושבת שגם בכלי זה בטוח, כן? נשים שהתאמנו לפני ההיריון, במהלך ההיריון, והתאמנו גם אחרי ההיריון, החזרה תהיה קלה יותר מאשר נשים שהן... שוב פעם, כאילו, כי אנחנו מדברים על חזרה. כן. וזו המילה, זה חזרה. זה מפתח, כי נשים שהתאמנו לפני ובזמן, ואז יש את החזרה לכושר. טוב, נראה לי הפרק הבא שאנחנו נעשה איתך יהיה הפעם. אז הפרק הבא כנראה שבאמת אנחנו נדבר קצת על חזרה לשגרה וחזרה לאימונים אחרי הלידה ונראה איך זה ואולי אפילו נתעד את זה קצת יותר כי עכשיו אני לא תיעדתי את זה אז bad daddy כן, אז נתעד את זה אולי קצת יותר וזהו, מקווה שאולי זה ייתן למישהו קצת יותר שקט נפשי לכל מי שמתאמנת והיא רוצה להמשיך במהלך ההיריון אז כזה זה איזושהי דוגמה להיריון שעבר, הוא עוד לא נגמר אבל שעבר יחסית כזה רגוע ונחמד ובאווירה טובה וזה גם הרבה פעמים דברים שהם כזה פסיכולוגיים וצריך להסתכל עליהם כן, אתה לוקח דברים בקלות, אז הם עוברים קצת יותר בקלות. לא תמיד, אבל ברוב מקרים, אם אתה קצת יותר כזה זורם ורגוע, אז הכל עובר גם קצת יותר זורם ורגוע. יש לך עוד משהו להגיד לסיכום?
האמת היא שכן. זה ככה, זה משהו שאני למדתי מההיריון, כשאמרת לי שאת תמיד רצית להיות בהיריון, והתלהפת מזה וזה, ואז כאילו כשאת בהיריון את מאוד כאילו רגועה. הריון זה מיוחד לי, לך, לא לקור הפרטי שלנו, כאילו המשפחה שלנו וכאלה. האם אנחנו צריכות לשקף את זה לכולם, שאני בהיריון ומגיע לי יותר ככה, ואני צריכה יותר... את לא חולה. מנוחה. את לא חולה, את בהיריון. כן, האם, אפילו באוטובוס, כאילו סתם דוגמה, כאילו מפנים לי הרבה את הכיסא, כן? ואני נוטה להגיד, לא, לא, זה בסדר, אני יכולה לעמוד, הכל בסדר, כאילו, אנחנו יכולות לעשות הכל. וזה קשור גם לאיך שאת מסתכלת על כל החיים, כאילו, כאישה. אם אנחנו רוצות שוויון, וזה מסר, זה כאילו דיבור מאוד גלובלי בשנים האחרונות, שאנחנו רוצות להתקדם בקריירה שלנו, להרוויח שכר של מנכ"לים גדולים, ולהיות חלק כאילו מחברה כזאת ואחרת, גם הריון זה חלק מהשגרה. אנחנו יכולות עדיין לעשות כל מה שעשינו, גם במהלך. נכון, יש את הפשת הריון, אנחנו שוכחות דברים. אין את הפשת הריון. כן, בוא תספר על המפתחות ש... בסדר, שאת לוקחת לי במקום מפתחות שלך, ואז נשאר בבית בלי מפתחות, אבל לא, זה לא קשור לטפשת הריון. אני לוקחת גם את שלי וגם את שלך. נכון, אבל זה לא קשור לטפשת הריון, זה קשור לטפשת נקודה. בלי קשר להיריון. יכול להיות שזה לא כזה מיוחד, נכון. אבל אל תסתכלו על הריון כמגבלה. אוקיי? הריון זה לא מגבלה, זה לא מחלה. הריון זה כאילו חלק ממשהו שהוא מאוד אמור להיות טבעי לנו, לנשים. כן, יש ימים רעים יותר, יש ימים טובים יותר, אבל כאילו אנחנו יכולות לעשות הכל. זה לא משנה אם את בקרוספיט, זה לא משנה אם את עושה יוגה, אם את עושה פילאטיס, העיקר שתעשי משהו. באמת, זה מחיה, אין מה לעשות, כאילו. כמה שיותר להיות בשגרה, זה באמת הטיפ הכי גדול. בגלל זה כאילו, אני, הנה, אני כאילו, מחר זה היום האחרון בעבודה שלי, ואז אני יוצאת לחופשת לידה, זה כבר יהיה שבוע של 37 בתכלס, אבל שמרתי כמה שיותר על השגרה הזאת, כי זה בסופו של דבר משאיר אותך שפויה. כמה את יכולה לשבת באתרי ילדים ולחפש צעצועים? רק בשבועיים האחרונים התחלתי לעשות את זה. כמה שפחות. כמה, כמה, כמה עגלות, כמה, כאילו זה מחרפן, כמה את יכולה לראות את זה, כאילו... כן, רק עכשיו התחלתי, באמת, הכיס שלי נפתח רק עכשיו, לפני שבועיים, כי אמרתי, טוב, כל ההסגרים האלה צריך, לא יודעת מה יהיה, יאללה, נתחיל להזמין. אבל כמה שיותר שגרה, כמה שפחות להתבחין על מר גורלי, כאילו, זה כיף, בסופו של דבר. עוד פעם, כמו בכל דבר בחיים, יש טוב ויש רע והכל מדהים, ופשוט תתנהלו רגיל, תזוזו, תאכלו, תשמרו על, על הבריאות שלכם, תקשיבו לעצמכם, כשאתם ממש מרגישות לא טוב, אז לא בכוח, ממש לא בכוח. זהו, תחייכו, תהנו מהריונות, כאילו, לא, לא אתם, אבל אתן.